קוראת לעצמה דוקו ריאליטי, אבל היום הם מבינים שהם צריכים להתערב כדי שזה יותר מעניין. זאת אומרת שאישה יוצאת לחדר לידה ב4 בבוקר, וואו, יפה שלי, מישהו התקין לה עם חצובת המצלמה באוטו, נכון? מישהו אמר לה, תלחצי רקורד שיש צירים. אני באה לאיכילוב, הייתה לי פתיחה 8, התקשרתי ללי גרינר, היא באה לפתיחה שלי. איזו חברה. וואו, זה קרה למלא, איזה קטע, חשבתי שזה רק אני. אחד האלמנטים המובהקים של השהייה בבית האח הגדול זה ניתוק טוטלי מהחיים בחוץ. עכשיו, רק במדינה כמו ישראל, אתה פתאום יש לך אזעקות, פתאום אתה רץ לחדר משימות, אתה אומר, זה משימה, זה מלחמה, רק פה זה יכול לקרות, ועדיין החליטו לשדר, ואני חושבת שזו הייתה החלטה נכונה. אנחנו רוצים רומנים, תסתכלו על העונה הזאת של האח הגדול, כמעט כל הבית הוא בית של רווקים ורווקות, גם בעונה הקודמת של ה-VIP, בית של פנויים, איציק זוהר נכנס פנוי, נכון? מושי קפיה, פנוי, נטלי עטיה פנויה, רותם פנויה, אריאנה מלמד, פנויה, להובלה, מה הלחץ? כששואלים את אלה, למה את מפחדת לעוף, אז מה היא צריכה להגיד? כי אני רוצה לזכות בכסף, לא רוצה לחפש עבודה. היא לא יודעת מי זה אייל גולן, כאילו יש יותר מגניב מזה, אוקיי? רצים במשימה, היא מתאפרת, הוא מתחיל עם בנות עכשיו באמצע אירופה, כאילו הם כל כך מנותקים מהדבר הזה, וזה כל כך מצחיק לראות את הדבר הזה. ופתאום בא בן אדם עיוור. לא משנה כבר מה יקרה, הוא בחיים לא יראה. ואז אני אומרת לעצמי, את כזאת חזירה, תמיד את רוצה את התחת שלה, את העיניים של זאת, את האוצת של זה, תמיד. כי אני אומרת את זה לי, אני אומרת את זה לכם, ובאמת, זה הסיפור האמיתי. ובגלל זה המפגש הזה עם אנשים להגיד, היי, הוא גמד, מה חסר לך? וזהו, חברים, תודה רבה, הייתי נילי, היה לי כיף איתכם. אני רוצה להיות נילי שאני אהיה גדולה. זה מוכח כל שבוע, כל יום, שכמעט חצי מהאוכלוסייה הולכת בעיניים עצומות אחרי מה שמראים להם. אז נילי מביאה עוד איזה צעד בדרך שלה. אני לא חושב שיש לזה שם, זה נילי, כאילו, זה נילי, זה פשוט נילי. תקשיבי, חשבתי שאני באה לאיזו הרצאה מאפנה כבדה, שאני אפייק. לא, קראת אותי. כן. זה היה מושלם. באמת? מוש. די, נו. איך היא אומרת לך בקיצורים? כן. מוש. מדהים, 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 מדהים. אפשר לאמץ אותך? רציתי עוד, חשבתי שעשית הפסקה, and that you were going to start, and when you said it's done, we were both like, what? היא בן אדם סופר קריזמטי, סופר מצחיק. היא הבן אדם שמדבר הכי מהר ביקום, ואיכשהו עדיין מבינים אותו. להבין נושא שאתם בכלל לא מכירים בחיי היום שלכם. אתם רואים תמיד מהצד השני של המסך, והיא מכניסה אתכם לעולם הטלוויזיה. כולנו רואים טלוויזיה, כולנו רוצים לשמוע את הסודות הקטנים, ועוד בהומור המטובל של נילי, אוהבים אותנו.